הסגולה שלי היא רוחניות מעשית, שלכאורה זה שני מונחים סותרים. רוחניות זה אנשים שעושים מדיטציה, נמצאים להם על איזה הר בטיבט, ומעשיות זה כאן ועכשיו ובחומר. ואני שנים ניסיתי למצוא את האיזון הזה בין החומר לבין הרוח. כבר נגיע לזה, אני אספר לכם קצת על חיי. ומה שאני רוצה שתצאו מכל השיח הזה, זה בעצם אם אני אבוא ואני אעזור אפילו לבן אדם אחד, למנוע מחלה כרונית, שבדרך כלל נגרמת ממתח או מלחץ, שלא נפרקה נכון, שלא ניתנה לאותו אדם או אישה קצת מנוחה למערכת העצבים, וכתוצאה מכך הוא חולה. אם בן אדם אחד כזה יבוא ויעשה שנייה עצירה בחיים שלו, עשיתי את שלי. אז בואו נתחיל בסיפור שלי. מאז שאני הייתי ילדה מאוד קטנה, היה לי קשר לעולם הרוח. היו לי יכולות, כמו שאומרים, תקשורים, קיבלתי מידעים. מגיל מאוד מוקדם, 13-14, אני מתחילה כבר לשאול מה אנחנו עושים כאן, למה אנשים כל כך צעירים מתים, כל מיני שאלות קיומיות כאלה, שתבינו, אנחנו מדברים על לפני יותר מ-20 שנה, אין את האינטרנט ועודף מידע, זה ממש לחפש ככה בספרים, לואיס היי מי שמכיר, תוכניות בערוץ 8 היו ככה לפעמים איזה השראה שכזו, ובגיל 20 אני כבר הולכת ללמוד מדיטציה טרנסדנטלית. אני לא אשכח שההורים שלי ממש נלחצו שאני הולכת להיכנס לקאט, הם היו צריכים לממן את זה, אז אני הבטחתי להם שאני לא אגיע לקאט, אבל באמת זה דבר ראשון שמחבר אותי לעצמי ולתוכי. זה הרוח. יחד עם זאת, קיים בי החומר. אני אומרת שכדי להצליח בעולם הזה צריך להיות אדם שיוצר ומביא כסף. ואני רוצה להיות אשת עסקים, אני הולכת ללמוד כלכלה, בהמשך אני גם אעשה תואר שני במשפטים, ואני מוצאת את עצמי בבנק. עם הזמן אני גם הופכת להיות מנהלת מחלקה בבנק, זה אחד הבנקים הגדולים בעולם, זה בנק בינלאומי. כשיחד עם העבודה שם, ואני עובדת שם שנים, תחת המון סטרס, לחץ, צורך לעמוד ביעדים, מתחילה להתפתח בי מחלה כרונית. שאני לא יודעת איך לשחרר את הלחץ ואיך לשחרר את המתח, משהו בי מתחיל, הגוף מתחיל להגיד לי, רגע, תעצרי. תוסיפו על זה שאני גם רווקה בת 30 בתל אביב, אז יש לנו גם לחצים סביבתיים וגם עצמיים, של אני רוצה גם להיות אימא מתישהו, וכל העניין הזה מביא אותי לעשות רגע איזה סטופ ולחשוב על הדברים, ולחזור ולחפש את הרוח. אז באמת אני עושה את ההפסקה הזאת, אני מוצאת את בן זוגי, להיום בעלי, יולדת את ילדתי הראשונה, ומתחילה להתעניין בקורס תטא הילינג, מטפלת קצת זמן, אבל עוד פעם אנחנו חוזרים לעולם החומר, כי צריך גם להתקיים ולהתפרנס, ואני חוזרת לעבודות שגורמות לי באמת להמון סבל. וככה אני מוצאת את עצמי בין הרוח לבין החומר בצורה מאוד לא מאוזנת. מגיע הזמן שהבת שלי מחפשת חוג, היא הייתה מתעמלת בנבחרת אקרובטיקה, היא פורשת והיא מחפשת מה לעשות, משהו אחר, והיא אומרת אולי יוגה. אני בעבר התאמנתי ביוגה, שוב כשהייתי בעולם העסקי זה פחות דיבר אליי, חיפשתי את החדר כושר לפרוק את המתח דרך עבודה פיזית, במקום להבין ששנייה צריך לנשום פנימה. אז לכן גם זה לא עזר לי להוציא את המתח, אבל אמרתי, אם אני מנוסה ביוגה, למה שאני לא אלך להיות מורה ליוגה? אז אני הולכת ואני לומדת את הלימוד של ה-500 שעות של המורים ליוגה, ואני מתחילה ללמד, ואני מגלה שבקסם מתחיל להיווצר בי איזון. מצד אחד, אני באמת בשלווה, עם פחות סטרס. התופעות של המחלה יורדות, האלרגיות שהיו לי מתמעטות, ואני מוצאת את עצמי במקום שהוא הרבה יותר מאוזן. האיזון הזה בין השלווה של היוגה לבין המעשיות הפרקטית, כי אני גם במקביל עדיין עובדת, אני מנהלת קורס, יוצרים אצלי איזה שילוב מאוד חזק. היום אני נותנת פתרון שהוא פתרון טכנולוגי לאנשים שבאמת עם אורח חיים שהוא יותר יושבני, אנשי עסקים שאין להם הרבה זמן, התרגולים הם תרגולים קצרים, רבע שעה, 20 דקות, כי אני מודעת והייתי שם שאין זמן, אבל יותר חשוב זה להביא את האיזון הפנימי בין הרוח אל החומר. וזה גם מדבר למורות ליוגה, שלהם יש הרבה רוח,
וגם הן צריכות למצוא את החומר. כי בסופו של דבר כולנו מגישים את הקבלות בסוף החודש וצריכים לשווק את עצמנו. אז הדרך להצלחה מבחינתי היא למצוא את האיזון הפנימי כדי למצוא את המציאות המיטבית עבורכם. ואותה מציאות יכולה להשתנות כבר עכשיו בנשימה אחת מודעת. זהו, זה המסר שלי לכם היום. מקווה שמשהו מזה יעזור. מדהים. ענווה, תודה רבה. כרגיל בכיף. כיף לשמוע אותך ולהרגיש באמת את התנועות האלה שאת מספרת, של או פה או פה ואיך משלבים. אנחנו עוד נעמיק באיך משלבים, כי נשימה זה, שמעתי ממך על הנשימה והעצירה, ולדעתי מעריכה